שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך להחליף צירים לדלת כניסה של בית מעץ ששקעה, שוחקת את הרצפה, אי אפשר לסגור אותה כמו שצריך, בקיצור עושה המון בעיות. בואו נתקדם קצת ונראה בדיוק מה הבעיות בדלת. בתור התחלה, אם אנחנו נסתכל פה למטה, אז אנחנו נראה שיש פה חריצים והדלת היא ממש, היא נתקעת ברצפה, אי אפשר לסגור אותה. זה אחד. דבר שני, אם אנחנו נסתכל פה, יש כאן 3 צירים. צירים מעוצבים, שבזמנו אולי חשבו שהם יהיו צירים טובים, אבל מה שקרה איתם, קרו איתם 2 בעיות. בעיה אחת, זה שהציר, החלק הזה והחלק הזה הם כאילו קצת נמתחו וגרמו לדלת כאילו לברוח הצידה, וגם אם תשימו לב על הגובה פה של הציר והגובה פה של הציר, אתם תראו שיש הבדל של כמה מילימטר, ופשוט בגלל הכובד המבנה הזה של הצירים בצורה של פסים, כאילו לוחיות, לוחית על לוחית על לוחית על לוחית, לא החזיקו מעמד והדלת פשוט נפלה למטה, ובגלל זה היא שוחקת את הרצפה והיא גם נתקלת במשקוף בצד השני. מה שאנחנו הולכים לעשות זה להחליף את הצירים האלה בצירים אחרים. אנחנו הולכים להחליף אותם בציר שנקרא ציר ספר, שהוא בעצם יישב ככה בצורה הזאת. זה דבר אחד. קודם כל הציר הזה הוא ציר הרבה יותר עמיד, הרבה יותר heavy duty, הרבה יותר חזק. יש לו כאן ציר מאוד מאוד חזק שלא יכול להתקפל, 4 ברגים בכל צד. הדבר הזה תופס חבל על הזמן. זה דבר אחד. דבר שני, חלוקת העומס בין הצירים פה היא לא נכונה. לא צריך לשים את הצירים באופן שווה, אלא צריך לשים את הצירים בצורה כזאת שיהיו כמה שיותר צירים פה בחלק העליון של הדלת, כי פה כל המשקל, פה כל המומנט, פה בעצם כל הכובד, ולכן כאן צריך לשים את הצירים, ולמטה כמעט ולא צריך לשים צירים. אז אנחנו נשים, במקום 3 צירים, אנחנו נשים 4 צירים כאלה. בנוסף, אנחנו גם נחלק אותם, 3 צירים פה למעלה, ועוד ציר אחד פה למטה. איך אנחנו תכלס הולכים לעשות את זה? קודם כל אנחנו צריכים להוציא את הצירים האלה ממקומם. אחר כך אנחנו צריכים למקם את הדלת בצורה כזאת שהיא תשב בדיוק, גם מבחינת המרחק שלה מהמשקוף פה, גם מבחינת המרחק שלה מהצד השני, וגם מבחינת הגובה שלה. ולאחר מכן אנחנו פשוט מסמנים פה איזשהו קו על המשקוף, איזשהו קו על הדלת. אנחנו צריכים לחפור פה בתוך המשקוף ופה בתוך הדלת מקום שהציר יישב בתוכו, ואחרי זה אנחנו צריכים לחבר את הצירים ולראות שאין לנו איזושהי בעיה בכוונון. ואם יש בעיה, גם אנחנו נראה איך אפשר לתקן אותה. אז בתור התחלה אנחנו נפרק את הצירים האלה ונוציא אותם מהמקום, וכמובן צריך להחזיק את הדלת שלא תיפול. זו דלת מאוד כבדה, היא שוקלת בהערכה שלי לפחות 70-80 קילו. הצירים האלה יסחבו את המשקל הזה בלי בעיה, אבל אנחנו נצטרך קצת להתמודד עם הקטע של להחזיק את הדלת בכיוון מסוים, להחזיק אותה בגובה מסוים וכו', ולהתחיל לשחק איתה עד שאנחנו נרכיב את הצירים, ורצוי תמיד שתהיה עזרה של עוד מישהו במקרה הזה, בטח בדלת כזאת כבדה. אז בתור התחלה נלך ונפרק את הצירים הקיימים. אוקיי, פרקנו את הצירים, הוצאנו אותם מהמקום, ונתקרב קצת, נראה פה בעצם יש חור. יש חור גם בתוך הדלת, גם בתוך המשקוף, והציר פשוט יושב, החלק הזה יושב פה, החלק הזה יושב פה. עכשיו, תסתכלו על הציר הזה, תראו את ההפרש, אוקיי, בין הגובה הזה שישב פה לבין הגובה הזה שישב פה. אתם רואים שיש פה 2-3 מילימטר הפרש. זה מה שגרם לדלת לצנוח למטה ולעשות חריצים על הרצפה, ואם תשימו לב, גם הלוחיות האלה הן באלכסון. הן לא ממש אופקיות. אוקיי? עכשיו, ההנדסה של הציר הזה היא הנדסה גרועה ביותר. ולמה? כי אם אני לרגע אדמה את הלוחית הזאת, נגיד שכל לוחית פה מיוצגת על ידי הסרגל הזה. אם אני נותן פה נגיעה קטנה, הוא ישר מתכופף. לעומת זאת, אם הוא היה יושב בצורה כזאת, אני יכול לעבוד פה עד מחרתיים, אני אשקיע המון כוח והוא לא יתכופף. ולכן, כל החלק הזה
שבתוכו כאילו הציר יושב, הוא בומבה כזה והוא מסיבי, אבל הלוחיות פה הם היו נקודת הכשל בציר הזה, ולכן הציר הזה קרס. אז הוצאנו אותו, נפטרנו ממנו, זה דבר ראשון. עכשיו אם אנחנו רוצים לחשוב איך אנחנו פורסים פה את המבנה של הצירים, אנחנו צריכים לקחת בחשבון, אנחנו בצירים, אנחנו לא יכולים לשים את הציר פה, כי על החור הזה, מן הסתם אנחנו לא יכולים לשים את הברגים, אז אנחנו יכולים לשים אותו או מלמעלה או מלמטה. פה למעלה לשים ציר, זה טיפה קרוב מדי למעלה, אנחנו בלית ברירה נצטרך לשים ציר אחד פה, ציר אחד נגיד פה, ציר שלישי או פה, עוד לא החלטנו, וציר רביעי יהיה פה. זאת תהיה חלוקת המשקל הכי טובה. עכשיו, למה בעצם אנחנו שמים כמה שיותר צירים למעלה? מבחינה פיזיקלית, כל המשקל של הדלת הוא למעלה. כי ככל שהדלת, כי למעלה בעצם מה קורה? הדלת, הכובד שלה, פועל כלפי מטה, ומכיוון שהיא לא משהו צר, אלא משהו רחב כזה, אז גם הכובד פועל כלפי מטה, וגם יש לה נטייה ליפול הצידה. עכשיו, הנטייה הזאת, הציר שלמטה הוא לא תומך כלום, הוא בסך הכל מונע ממנה להיצמד למשקוף. אבל הצירים שלמעלה הם אלה שמחזיקים את הדלת שלא תיפול כלפי מטה. ולכן אנחנו צריכים כמה שיותר לשים צירים למעלה ולא למטה. אז בתור התחלה, חלוקת המשקל פה של הצירים שהיה ציר באמצע ובצד כאילו בהפרש שווה הייתה לא נכונה. ואנחנו הולכים לשנות את זה ולשים 3 צירים כמה שיותר למעלה ועוד ציר אחד שיהיה למטה שהוא בעצם רק סוג של כיוון, הוא לא באמת עובד קשה. עכשיו, איך אנחנו ממקמים את הדלת? אם תשימו לב פה, כשהדלת כרגע על הרצפה, יש לי פה מרווח עצום, ואנחנו צריכים לשים את הדלת על איזשהו מגביה או משהו שייתן לנו את המידה, ואז אנחנו נוכל לסמן סימן פה וסימן פה, איפה אנחנו הולכים למקם כל ציר וציר, ואחרי זה אנחנו נצטרך לחפור להם כאן בפנים איזושהי גומחה כדי שהציר יישב בפנים. אז בתור התחלה אנחנו נרים את הדלת, ובצורה כזאת שהמרווח כאן יהיה המרווח הנכון, ושיהיה לנו מרווח מלמטה, ואחרי שנמקם אותה, אז נוכל לסמן איפה אנחנו הולכים לשים את הצירים. טוב, אנחנו פירקנו את הצירים, מיקמנו את הדלת במקום. איך מיקמנו אותה? שמנו פה למטה, אוקיי? שמנו פה למטה כמה חתיכות נייר. מה שלקחנו זה קרטונים דקים שאיתם מגישים משולשים של פיצה בפיצריות. לקחנו כמה קרטונים דקים, שמנו אותם פה מתחת לדלת, יש לנו פה מרווח יפה מאוד. את אותו מספר קרטונים שמנו גם פה, ואם אנחנו מסתכלים, אנחנו הכנסנו את הדלת כאילו שהיא יושבת במקום שלה, היא יושבת כמעט ב100%. אתם רואים פה היא טיפה בולטת, אבל היא יושבת בדיוק במקום שלה. קודם כל, אנחנו רוצים לוודא שהרצפה לא עקומה או משהו, ואנחנו רואים שהמרווח פה, לאורך כל הגובה, הוא קבוע, הוא לא משתנה. זה לא שבצד אחד יש לנו יותר ובצד אחד יש לנו פחות, אוקיי? זה אחד. דבר שני, אנחנו מסתכלים פה, שגם כאן המרווח הוא קבוע. זאת אומרת שהמרווח למטה והמרווח למעלה, בין הדלת לבין המשקוף, הוא קבוע. אז זה סימן שמבחינת כמות הניירות, שמנו כמות שווה פה וכמות שווה פה, זאת אומרת הרצפה לא עקומה ואין לנו שום בעיה, אנחנו בכיוון הנכון. מה שכן, פה למעלה אנחנו רואים שיש מרווח, אבל הוא קצת גדול מדי. זאת אומרת, אנחנו יכולים עוד טיפה להעלות את הדלת. אז מה שנעשה, לפני שנתחיל בפועל לסמן סימונים, אז אנחנו נשים פה עוד 2 ניירות, נשים פה עוד 2 ניירות, ואז נדע שאנחנו בכיוון. עכשיו, מה אנחנו לא צריכים לראות? פה, אגב, המרווח הוא קצת גדול מדי. ופה המרווח שיהיה הוא קצת קטן מדי. אבל מה יקרה? ברגע שאנחנו שמים פה, פה בעצם יישב הציר. הוא יישב פה בעצם בין המשקוף לבין הדלת, הוא ייכנס, והוא טיפה יגדיל את המרווח הזה. עכשיו, איך הוא יגדיל? הציר, ככה זה כשהוא נפתח, כשהוא נסגר, הוא צריך להיות בצורה כזאת. זאת אומרת, החלק הזה יושב כולו שקוע במשקוף, החלק הזה יושב כולו שקוע בתוך הדלת, ובעצם במצב רגיל, במצב טבעי, יש פה איזה רווח של 2, גג 3 מילימטר. זאת אומרת, פה, אם יש כרגע 2 מילימטר,
אז זה עוד יגדל ל3 מילימטר כשהציר יהיה בפנים, ומה שיקרה, הדלת תזוז כביכול עוד טיפה לפה מילימטר, ואז המרווח פה יהיה בדיוק המרווח שצריך להיות כדי שהדלת תהיה סגורה כמו שצריך. אז מה שאנחנו עכשיו נעשה, אנחנו נחזיר את הדלת חזרה לפה, שתעמוד בצורה הזאת פתוחה, שיהיה לנו יותר קל לסמן איפה כל ציר יושב. טוב, אנחנו מיקמנו את הצירים, שמנו פה קצת סלוטייפ, פשוט כדי לשים אותם במקום מבחינת העין, שאנחנו נראה שהחלוקה שלהם, שהפריסה שלהם, על פני כל האורך של הדלת, על פני כל הגובה של הדלת יותר נכון, שהיא איכשהו נכונה, שהיא מסתדרת בעין. תזכרו שהמטרה שלנו זה לשים כמה שיותר צירים, כמה שיותר למעלה, ואיזשהו ציר אחד למטה, כי הוא לא באמת סוחב את המשקל. הבעיה היא שלפחות משהו אחד טוב עשו בדלת, זה שאת הציר העליון הם באמת ביקמו במקום אופטימלי, והוא תפוס לנו כי יש שם חור, אז אנחנו לא יכולים להשתמש בו. אז הייתה פה התלבטות, אם נתקרב קצת, הייתה פה התלבטות האם נשים את הציר הזה פה, ולהפסיד את כל ה-20 סנטימטרים האלה של משקל, או לשים אותו פה שזה פחות יפה, אבל יותר חזק ויותר תופס. אז אנחנו בסוף החלטנו ללכת על היותר חזק, לעזוב בצד את הקטע של היופי, מה גם שכמעט ולא רואים את זה, אז זה לא כזה משנה. אז מיקמנו פה אחד כמה שיותר קרוב לחור הקיים, כדי שלא נברח יותר מדי למעלה. מיקמנו עוד אחד פה מעל הציר הקיים. באמצע הדרך מיקמנו את הציר השלישי, ואת הציר הרביעי מיקמנו פה קצת מתחת לחור. עכשיו, מה בעצם אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לסמן קו כאן, בחלק העליון שלו, קו כאן, בדיוק באותו מקום, על המשקוף, אוקיי? קו אחד כאן, קו אחד כאן, מסמנים את כל ארבעתם, ואז אנחנו בעצם מזיזים את הדלת מהמשקוף, ואנחנו מתחילים לפסל גומחה בתוך המשקוף ובתוך הדלת כדי שהציר יישב בתוכה. עכשיו, כדי שאנחנו נוכל לסמן זה שהציר יושב ככה בצורה הזאת, זה לא טוב, אנחנו צריכים שהוא יישב פה על המשטח הזה עד הסוף, לא באלכסון, כי אחרת לא יהיה לנו קו כמו שצריך. אז מה שנעשה, אנחנו נזיז טיפ-טיפה את הדלת, 2-3 סנטימטר, אפילו סנטימטר אחד מספיק, הצידה, בצורה כזאת שהם כולם ימוקמו בתוך המגרעת פה של המשקוף, כדי שאנחנו נוכל לסמן סימונים שהם אמיתיים והם נכונים והם ב-100%. עכשיו אנחנו בשלב הקריטי של סימון המיקום של הצירים. הוא מאוד מאוד חשוב. אז בואו נראה איך מסמנים. לקחתי ציר, אוקיי? אני מחזיק את הדלת כמובן, היא יושבת על ההגבהות שלה כמו שצריך והכל. ועכשיו אנחנו רוצים לסמן את הציר. אנחנו חייבים לסמן סימון על הדלת וסימון על המשקוף. אנחנו פשוט עושים פה קו עם עיפרון, ועושים פה קו עם עיפרון, ואנחנו זוכרים שזה הקו של החלק העליון של הציר. זה כל הסיפור. אותו דבר אנחנו עושים פה, קו עם עיפרון, עושים פה קו עם עיפרון, וכנ"ל גם בשני הצירים האחרים, ואחרי זה אנחנו נראה איך ממשיכים. אוקיי, סימנו 4 קווים על הדלת, 4 קווים על המשקוף. מה עושים איתם עכשיו? זה הציר שלנו. בואו נתקרב ונראה איך הציר הזה תכלס מורכב. קודם כל, ציר ספר, כי הוא כמו ספר שנפתח. יש לו פה באמצע ציר, שאם אתם רואים יש פה כאילו משהו שנראה כמו איזה כיפה, ופה יש משהו שנראה כמו איזושהי כיפה. זה עולה, אם אני אמשוך אותו, אז הוא פשוט יוצא עד הסוף, אני לא יוצא אותו. למה הוא משמש? אם מאיזושהי סיבה רוצים להוריד את הדלת, לא צריכים לפרק את כל 4 הברגים מכל ציר, אלא פשוט מרימים את זה. כמובן דואגים שהטבעות האלה לא ילכו לאיבוד, כי הן חשובות מאוד, ופשוט מוציאים, ואחרי זה מחזירים חזרה ותוקעים את הפין הזה עד הסוף. אז כדי שנדע מה הכיוון, יש פה סימן של M, שזה בטח השם של היצרן של הציר, והוא תמיד צריך להיות בצורה כזאת שרואים אותו ככה. ככה הציר צריך לשבת בצורה הזאת כלפי מעלה. עכשיו, איך הציר עצמו יושב? אנחנו קבענו שזה החלק העליון של הציר, הציר יושב פה. הציר יכול לשבת עד הקו פה של הציר, כאילו כל העלה הזה, כל הדף הזה, או לא, איך לא נקרא לזה, של הספר, הוא יכול לשבת עד פה בעצם. זאת אומרת, ככה זה לא טוב, אלא אני לוקח אותו שמאלה, עד שבעצם הוא מגיע למצב
שהחלק הזה כבר מפריע לו ולא נותן לו להמשיך. במצבים קיצוניים אני יכול לקחת את זה עוד קצת עד הקו הזה של אמצע הציר, אבל אנחנו לא צריכים את זה פה במצב הזה, זה ממש מיותר, ולכן מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה את זה עד פה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחזיק אותו כאן על הקו, לעשות פה עוד קו, ולעשות פה למטה עוד קו, וקיבלנו פה בעצם איזשהו מלבן שאנחנו צריכים במרכאות לחפור אותו, אוקיי, לגלף אותו קצת בצורה כזאת שהחלק הזה יישב בפנים ויהיה באותו קו של המשקוף. זאת הצורה הכי נכונה שהציר צריך לשבת. עכשיו, אם מאיזושהי סיבה אנחנו נרצה שהדלת טיפ-טיפה תתקדם עוד פנימה לשם, אנחנו נוכל תמיד לגלף עוד טיפ-טיפה בצורה כזאת שהוא יהיה טיפ-טיפה יותר עמוק מזה, ואז בעצם הציר יישב טיפה יותר פנימה ובעצם יקרב איתו את כל הדלת פנימה לתוך המשקוף. אבל אלה כיוונים רק לאחר מכן. בשלב הראשון אנחנו נסמן 4 כאלה וניקח מפסלת ונתחיל לגלף את כל החלק הזה בצורה כזאת שהוא יהיה בדיוק בעובי הזה, כדי שזה יישב בדיוק, זה קו אחד עם המשקוף. אותו דבר גם בדלת, אנחנו שמים אותו פה, אנחנו מסמנים ואנחנו מתחילים לגלף. איך אנחנו מגלפים את הגומחה? אנחנו משתמשים במפסלת, אוקיי? מפסלת של נגרים, ואנחנו משתמשים בפטיש. אוקיי? איך המפסלת הזאת, אם נתקרב קצת נראה אותה. יש לה פה חלק ישר ויש לה פה חלק אלכסוני. דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים בצורה הזאת, לא ככה, אלא ככה. אנחנו תוחמים את כל המלבן שאנחנו רוצים לעשות, פשוט ככה בצורה הזאת, חלק הזה. פה שימו לב, הפכתי את המפסלת, וכמובן פה בצד, את הקו האנכי אנחנו עושים בעדינות, שלא נפוצץ את העץ של חזית הדלת, ואנחנו מתחילים בצורה כזאת בצורה הזאת לגלף עד שאנחנו מגיעים לעומק שאנחנו רוצים. זה ייקח כמה וכמה מן הסתם מהלכים כאלה, זה לא יקרה במכה ראשונה. לאט לאט עד שמגלפים את כל העומק הרצוי. אוקיי, סיימנו לגלף, לפסל, whatever, איך שלא נקרא לזה, צד אחד רק של הדלת, כן? אנחנו צריכים לעשות 4 כאלה בדלת ו4 כאלה במשקוף. סיימנו לעשות 1, אין פה איזשהו כלל אצבע, צריך לעשות בעדינות, לאט לאט, אם חסר צריך להוסיף, אם אנחנו נגיד שמים את הציר ואנחנו רואים שהוא רוקד ככה, אז זה אומר שפה יש כל מיני גבעות, או פה, או באמצע, או פה, או משהו כזה, וצריך להחליק אותן. אפשרות אחת זה להחליק על ידי, כמו שעשינו קודם עם דפיקות, אפשרות שנייה זה לקחת את המפסלת ופשוט לגרד ככה, זה יותר איטי, אבל זה הרבה יותר מדויק. אז מה שבא לכם, כל שיטה תופסת, אין פה איזושהי תורה סדורה. ואיך אנחנו בעצם יודעים שזה יושב כמו שצריך? אנחנו לוקחים את הציר ואנחנו מניחים אותו בתוך הגומחה שנוצרה, ואנחנו בודקים שפה, אוקיי, הוא יושב באותו גובה של הדלת, וגם פה הוא יושב באותו גובה של הדלת. יש פה, אתם רואים, קצת משחק, ויש גם פה טיפ-טיפונת רווח. הרווח פה הוא בכוונה כדי שלא ייווצר מצב שהציר ייתקל פה בקו הזה וישב יותר מדי בחוץ. אז אנחנו עושים שפה יהיה טיפ-טיפונת מרחב, והמרווח פה הוא לא כזה קריטי, כי ברגע שאנחנו נקבע אותו בעזרת ברגים, אז מן הסתם בצד השני
הוא יישב בדיוק במקום הנכון, כי הוא עדיין יושב על ההגבעות שלנו, כן? אל תשכחו, הדלת עדיין על ההגבעות. אז ההפרש הזה פה הוא לא כזה קריטי, יכול להיות גם טיפ-טיפה הפרש בצד השני של מילימטר שניים, ממש לא קריטי. בקיצור, בצורה הזאת ללכת ולעשות את כל היתר, גם בדלת וגם במשקוף שממול. טוב, אחרי אי אלו שעות, לא סתם, לא שעות, זה לקח לנו הרבה פחות משעות, אבל זה לקח זמן. גילפנו את כל הגומחות לכל הצירים, יש לנו 4 גומחות פה, 4 גומחות פה. כל ציר כזה, כמו שאמרנו, יושב בדיוק בגובה, גם פה, גם פה. עכשיו מה שנשאר לנו זה לחבר את הצירים לצד אחד, או לפה או לפה, ואז לצד השני. עכשיו, איך הכי נכון והכי קל גם לעבוד? עדיף לחבר את כל הצירים האלה לדלת, ואז לקרב את הדלת, כמובן על המגביעים שלה, המגביעים פה, אוקיי? יש לנו מגביע אחד פה, מגביע אחד שם, כמובן ננקה את כל הלכלוכים שנשארו מהגילוף. אנחנו נשאיר אותה על המגביעים, נקרב את הדלת, פשוט פה נשים את כל 4 הברגים, נקרב את הדלת למשקוף, וברגע שזה יישב בדיוק במקום הנכון, זאת אומרת שזה יושב פה עד לזה, אנחנו נבריג בורג או 2 ברגים פה, 2 ברגים פה, ועוד 2 ברגים למטה, ואת זה אולי אפילו לא נבריג, ואנחנו נסגור את הדלת, נראה שהיא נסגרת כמו שצריך, שאין בעיה. כי יכול להיות שיש ציר מסוים שנכנס קצת יותר מדי פנימה, או קצת יותר מדי בחוץ, או משהו כזה, זה יכול להיות שאנחנו צריכים עוד טיפה לגלף, או אולי לשים פה איזשהו משהו מתחת שיוציא אותו קצת החוצה וכו'. מילה אחת לגבי הברגים. איזה ברגים אנחנו משתמשים? אנחנו משתמשים בברגים כאלה שעם ראש שטוח. שימו לב שפה יש בורג, יש פה קונוס. הקונוס שפה מתאים לקונוס שיש פה, והבורג יושב בצורה כזאת. אוקיי? אממה, אנחנו לא יכולים לקחת כל בורג שאנחנו רוצים, כי ברגע שפה, אתם רואים שפה הוא קצת בולט. הבליטה הזאת לא מפריעה, ותכף אני אראה לכם למה, אבל אם הוא יבלוט יותר מזה, אם זה הראש פה יהיה ממש ממש גדול וממש שווה, אפילו שהוא נכנס פה בפנים, הוא יבלוט יותר מדי וזה לא יהיה לנו טוב. אז קודם כל, אם אני מסתכל על הציר, ברגע שאני סוגר אותו, אף חור הוא לא אחד מול השני. אתם רואים? חור אחד פה, החור שמאחורה הוא בערך פה. מה שאומר שהראשים של הברגים אף פעם לא ישבו בצורה כזאת אחד מול השני. ואיך אנחנו יודעים שהבורג מתאים? אנחנו ניקח את הבורג עם הראש הכי רחב שיכול להיות, עם הקוטר הכי גדול, שעדיין לא מפריע לסגירה של הציר. ואיך נבדוק את זה? נשים פה בורג, ופה בורג כביכול אחד מול השני, ונסגור. ואתם רואים שאנחנו קיבלנו פה שיפוע, זאת אומרת הם לא מפריעים. אם הם היו מפריעים, אנחנו היינו מקבלים דבר כזה, כי הם יושבים אחד על השני. אתם רואים שפה הם ממש, אם תסתכלו, הם יושבים בצורה כזאת, הם ממש לא חופפים, אפילו לא במילימטר. אבל אם הראש של הבורג יהיה גדול יותר, אז מן הסתם הוא גם ישפיע על המרחק ביניהם, וגם העובי שלו לא ייתן לציר להיסגר בצורה כזאת. כמובן שכשהציר יהיה במצב אופטימלי, אז הוא יהיה בערך ככה, שהמרווח פה והמרווח פה הם שווים. זאת אומרת, הברגים האלה הם ברגים שמספיקים, הולכים לחנות, משחקים עם הציר כמו ששיחקנו עכשיו, לראות שהברגים לא מפריעים, ומבחינת האורך אנחנו רוצים 4, 5, 6 סנטימטר, זה לא כזה משנה, אבל לפחות 4-5 סנטימטר. עכשיו מה שאנחנו נלך לעשות, אנחנו כמובן ננקה פה את הכל, נרכיב את כל 4 הצירים לדלת, ונקרב אותה למשקוף, ומשם נמשיך. שנייה אחת לפני שאנחנו מחברים עם ברגים את הצירים לדלת, מה שאנחנו עשינו, אנחנו קרבנו את הדלת למשקוף, ומכיוון שפה יש לנו חופש, אתם רואים, זה יכול להיות קצת יותר למעלה או קצת יותר למטה, קרבנו את הדלת למשקוף ובדקנו שהחופש פה והחופש פה הם תואמים. וראינו שאין כזה הבדל גדול, פחות או יותר את כולם אנחנו צריכים להצמיד כלפי מעלה. את שני העליונים אנחנו צריכים להצמיד כלפי מעלה, ואת אלה איפשהו באמצע, זה הכל, זה המקום הכי נוח. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נחבר עם ברגים, פחות או יותר לפי המיקום שקבענו פה, ופה הוא כבר יתיישב לבד במקום שלו. אגב, בזמן שאנחנו מבריגים, אם זה הולך קשה, אוקיי?
ונגיד שזה עץ קשה ולא עץ רך, ואנחנו מרגישים שהבורג הולך קשה ואנחנו רוצים שהוא ילך טיפה יותר בקלות, אפשר לשים על הבורג קצת, ממש טיפה אחת או שתיים של סבון כלים. אפשר גם לשים גריז או שמן, אבל תיקחו בחשבון שאם אתם תשימו גריז או שמן, זה ילך קל, זה ירוץ מהר, אבל יישאר לכם כתם שמנוני מסביב לעץ, כי העץ סופג את השמן. לעומת זאת, אם תשתמשו בטיפת סבון, הסבון לאחר כמה זמן יתעדב והוא לא ישאיר סימנים. אז סבון ולא גריז או שמן. אוקיי, הברגנו את הברגים בצד הזה של הציר. אגב, לא את כולם. בשני העליונים הברגנו את 4 הברגים, בשניים התחתונים הברגנו רק את השני קיצוניים, כי כרגע בשביל הבדיקות שלנו הם סוחבים פחות משקל, ואני לא רוצה להבריג את כל הברגים כולם, כי יכול להיות שאנחנו נצטרך טיפה להזיז מילימטר פה, מילימטר שם, ואז אם אני ארצה להזיז, ואני כבר הברגתי 4 ברגים, אז הברגים ייפלו בדיוק לאותם חורים ישנים שהיו, ואני תקוע עם זה. אז בגלל זה אנחנו נבריג רק איזה 1 או 2 ייצוגיים, שיחזיקו את הדלת רק בשביל שנפתח, נסגור פעמיים 3, נראה שזה הכל בסדר. איך עושים את זה? אם נתקרב קצת, אנחנו רואים שפה זה הציר יושב טיפ-טיפה בפנים. ברגע שאני אלחץ את הדלת קצת, הופ, אתם רואים? הוא יוצא החוצה. הופ, הוא יוצא, הנה, אתם רואים? הוא יוצא החוצה, אתם רואים? יפה, ככה הוא צריך לשבת. עכשיו, לצערי הרב, את זה אני לא יכול להסריט, כי מישהו בצד השני צריך להחזיק את הדלת, ואז לא יהיה מי שיצלם. אז מה שאני אעשה, אנחנו נפסיק לרגע את ההסרטה, אבל הבנתם את העיקרון. מישהו מחזיק את הדלת, מישהו פה מכוון, ואז תוקע את הברגים, כאילו הצד השני מחזיק את הדלת בדיוק בכיוון, שם פה 2 ברגים, יורד לציר התחתון, מכוון גם אותו, ואז הצירים האמצעיים כבר ישבו על אותו קו ולא צריך כמעט לגעת בהם. איפה שהם ייכנסו, זה המקום שלהם. טוב, כמו שאמרנו, שמנו 2 ברגים, האמת ששמנו גם בשני אמצעים, למרות שאמרנו שלא נשים, שמנו 2 ברגים, 2 ברגים, 2 ברגים, רק כדי לראות שהכיוונים של הדלת הם בסדר, שלא נחזק את כל הברגים ואנחנו נהיה באיזושהי בעיה. אז בואו ניכנס פנימה ונראה באמת איך הדלת נסגרת. אוקיי. קודם כל הדלת כמובן לא משתפשפת, יש לנו פה מרווח עצום, היא הולכת חלק, אין שום בעיה איתה, נסגור את הדלת רגע. הלשון נטרקת, זה כבר טוב. אין לנו חופש, זאת אומרת אם אנחנו מנסים לדחוף את הדלת פנימה אין לנו חופש. אם אנחנו מסתכלים פה, המרווח פה, אוקיי, בין הצירים, בין המשקוף לבין הדלת, פה הוא טיפה יותר קטן, ממש באיזה 0.5 מילימטר, אבל זה לא משהו קריטי, אוקיי? זה לא משהו קריטי. אם אנחנו כל כך רוצים, אנחנו יכולים לפתוח את הברגים בצד של המשקוף, ולדחוף משם איזה חתיכת נייר, ואז נסגור אותם שוב. אם אנחנו רוצים, זה לא קריטי. אפשר להשאיר את זה ככה. אם נסתכל פה על הקו, אנחנו רואים פה את הקו, את המפתח של הדלת, הוא אחיד לאורך כל הדלת. והמבחן האולטימטיבי, זה עם הפינים האלה שפה, נכנסים לתוך החורים שלהם כמו שצריך. 1, 2, הללויה. עבודה לא הכי טריוויאלית, אבל אפשרית, וחוסכת הרבה כסף, וסוף סוף אפשר לפתוח את הדלת כמו בן אדם. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחליף צירים של דלת כניסה מעץ, כבדה למדי. הצירים הישנים לא עמדו בעומס, הצירים החדשים יעמדו בעומס, באבו יעמדו בעומס. עבודה לא הכי טריוויאלית, לקחה לנו קצת זמן, דורשת קצת מיומנות, אבל בהחלט אפשרית, חוסכת ים של כסף, וסוף סוף גם אפשר לפתוח את הדלת כמו שצריך. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים ותקנו בעצמכם. אז להתראות בסרטונים הבאים.